השבוע פגשה ארונה פיטוסית אלינה פיצ'רסקי, שעלתה לארץ מלנינגרד והתאהבה ברקודי הבטן. היא חושנית, היא מסתורית, היא לפעמים אימת הגברים, ולפעמים גם היא בת השכנים הטובה. היא כל הנשים האלה ביחד, ולמופע שלה קוראים הרמון של אישה אחת. שימו לב. זה ריקוד שלא נולד לבמה, זה ריקוד עממי. זה ריקוד שרקדו אותו בהרמונות, בכפרים, בערים. אבל אני מביאה את יפי הריקוד בכל הדורו, עם תכנים נוספים, עם טקסטים. עם קריצה בעינה והאודם משפתיה, יפי גזרתה בעלים מסובב, ונשים מתקמפות, אוכלות את הלב. אני שמתי לב שיש לך כמה שירים. כן. כל שיר מדבר על, על, על דמות. למעשה המופע הוא כמו תהליך שעושה האישה. כאשר היא פוגשת בכל חדר, בהרמון הזה, עוד דמות, עוד דמות, שלמעשה הדמות האלה הם זאת היא. אז את בעצם? אני בעצם. כולם סמכו מתוכי ונולדו מתוכי, ובכל מופע אני מתחברת יותר באותו יום, זה לפעמים מצב רוח. למישהי אחרת, לפעמים אני ממש מאיה. לפעמים אני האימא של הלולו. לולו היא הפרחה של הכפר. לפעמים אני זיינה. זיינה שהיא? זיינה כוחנית. כן, אימת הגברים. השם של המופע, אם אתם רוצים לדעת, לא אני המצאתי אותו. מי המציא? זה חברי. כן. הסתכל עליי יום אחד, אמר לי, את יודעת, יש בך כל כך הרבה. את כמו הרמון, אבל של אישה אחת. אמרתי לו, קמתי, אמרתי לו, זה השם של המופע שלי. הקשר למזרח מאוד חזק אצלי, ואני טוענת שזה באמת לא משנה מה רשום לאדם בדרכון שלו, איפה הוא נולד, אלא באמת מה הוא מרגיש. את ילידת לנינגרד, נכון? כן. איך הגעת משם, שזו תרבות אחרת, מנטליות אחרת, ועברת לישראל, עלית לישראל, ואיך הגעת פתאום כאילו לכאורה לקצה השני? מרגע שבאתי והייתי ילדה מאוד צעירה, הגעתי לפה והתאקלמתי מהר מאוד, נהייתי מזרחית. קוראים לזה באנגלית בלי. קוראים לזה בלי דנס בגלל השיבוש של בלדי, רק של בלדי. אבל מה, איך קרה השיבוש? כשנפוליאון נכנס עם החיילים שלו והתרבות שובים, ראו את הרקדניות ואמרו, דאנס דה ונטר, כאילו הריקוד של הבטן, דאנס דה ונטר. כי הם לא ידעו איך לקרוא לזה, כי פעם ראשונה הם ראו ריקוד שרק הבטן זזה בנפרד. אבל אין דבר כזה, ריקוד בטן. אני יכולה, הדבר היחיד שאני יכולה להסכים איתו שאני רקדנית בטן, כי אני רוקדת מהבטן, מהתחושות הראשוניות. בהתפתחות של הציוויליזציה המערבית, יש דגש על התפתחות של פלג גוף עליון, על הראש, על הרציונל, ושכחו את המקור. אנשים נולדים משם, האנרגיה שם, היוגה, הכל מתחיל, כל התורות, הכל רואה באגן ובבטן את המרכז. רק במערב, שמאל לעליהם, לא יודעת. תגידי, זה לא מביך לעמוד על במה? ולהתחיל לרקוד ולהזיז איברים, ואת יודעת שגברים מסתכלים עלייך, והם מסתכלים על הבטן שזזה ועל החזה, והרי ככל שרקדנית היא יותר מדושנת והגלגלה זה יותר יפה. אז קודם כל, גם מחוץ לבמה, אני אוהבת לרקוד לנשים. אני קודם כל רוקדת לנשים. גבר, את יודעת, גבר, תעשי לו ככה, הוא יהיה מבסוט. את לא צריכה הרבה בשביל לשעשע ולעניין גבר, באמת. אם אני מצליחה להגיע מהבטן שלי אל בטן של אישה, אני עשיתי את שלי, זה הרבה יותר קדוש והרבה יותר מעניין אותי, גם כאישה וגם כאומנית שרוקדת ריקוד נשי. הריקוד הזה פרח בהרמונות. אישה רקדה עם אישה, נשים רקדו עם נשים. לפני שהביאו אותם לרקוד, לפני הסולטן. יש
יש נשים חזקות, יש נשים היסטוריות, ויש אישה אחת שהיא הרמון של אישה אחת, וזאת הלינה.